בפעם הראשונה מאז שהחלה המלחמה ומאז שצה"ל נכנס ללבנון, מזמינים אותנו היום הכתבים הצבאיים להצטרף עכשיו לכוח הזה ולהיכנס איתם לכפר בדרום לבנון. הנה אנחנו שומעים פה ירי, כן, מה זה הירי? כנראה כוחות פותחים בדרך. כבר שאנחנו בדרכנו פנימה, הבוקר, בשיירות צבא, בדרך ללבנון, אנחנו רואים את הסיפור כולו. מנרה, אביבים, יפתח על הגדר, כשבמרחק של דקה ריצה, נמצאים מה שצהל מכנה כפרי הזינוק, כפרי הקפיצה. הכפרים שמהם תכנן חיזבאללה לצאת לטבח השבעה באוקטובר משלו, בהיקף כפול ומכופל. תוך כדי שאנחנו נוסעים כאן לאורך הגדר, אנחנו רואים מעלינו ומאחורינו מתח לעבר קריית שמונה, 5 רקטות שחיזבאללה יורה מתוך לבנון. זה מדגים באמת את המורכבות פה, בעוד שצהל נמצא קרקעית בכל כפרי המגע, כפרי הזינוק. האיום גם מגיע כמובן מהרקטות. בפעם האחרונה שהייתי בלבנון, הייתי כתב צבאי בן 20, צהל היה לאורך רצועת הביטחון, ולראש הממשלה קראו נתניהו. והשאלה אם הפעם זה ייגמר בצורה אחרת, אחרי כל מה שקרה כאן בשנה האחרונה. הגדר הישנה לאורך גבול לבנון, הרוסה, שבורה, פתוחה בחלקים רבים ממנה. שזה הכל פרצות שצהל עשה. הם פותחים את הגדר בהתאם לאיפה שיש מוקשים, בהתאם לצירים נסתרים. וכל יוניפיל מעמדות שלהם לקחו אחורה פנה. הנה כאן אנחנו נכנסים ללבנון דרך פרצה בגדר. אנחנו נכנסים כאן כאמור באמרים פתוחים בנסיעה שמתחילה לטפס פה את הרכס. מילואימניקים שמשרתים כבר יותר מ-200 יום לא מגלים כאן שום עייפות ולו לרגע אחד, כאשר הם מסתכלים אחורה ורואים את הקיבוצים ואת המושבים. קורה? פה שבועיים וחצי, שומרים פה על הגזרה, נכנסים יום יום, לילה לילה, ישנים פחות, מתגעגעים לילדים, האישה, אבל אנחנו עושים את המטרה הטובה יותר למדינת ישראל. מה קורה? מה מצבתם? אנחנו בלבנון. הרבה זמן לא היינו בלבנון. עכשיו אנחנו בדרום לבנון בכפר. כמה זמן לא היית בלבנון? קדימה, חבר'ה, אור. הכפר השיעי החיזבאללהי הזה הוא בעצם ימ"ח אחד גדול של החיזבאללה, מחסן חירום ליום פקודה שבכל בית בו יש מחסן אמצעי לחימה שחיכה למאות ואלפי פעילי החיזבאללה. זה מחסן קטן של אמל"ח, אתם רואים כאן מספר רקטות, 106, מספר רב של רקטות וציוד לשני פעילים שיכולים לשגר אותם. אני מדבר נעליים, וסטים, מדים, שכפצים, נשקים, קלאצ'ים, לוקחים את הדבר הזה, יש בשדה מתקן שיגור לעבר היישוב אביבים, ולשם זה היה מכוון. המטרה שלנו זה להחזיר את תושבי הצפון לבתיהם. אין כאן מבנה, אני אומר את זה לצערי, אין כאן מבנה בכל הכפר הזה שלא מצאנו בו אמל"ח או אמשק מסוג כלשהו. אנחנו עכשיו בבית פעילים אחר, כל וסט כזה אמור לצייד לוחם חיזבאללה להסתער פנימה, לתוך ישראל, למתקפת 7 באוקטובר, כפול 2, כפול 3 וכפול 10, ואנחנו רואים פה את כל הציוד הזה, רק דמיינו לכם כמה פעילי חיזבאללה, רק מהבית הזה, יכולים לצאת להתקפה כאן, לתוך שטח ישראל. יוצא פעיל, הוא מגיע ג'ינס וסנדלים, מהבקה, יורד דרומה, מגיע לפה, מקבל ציוד לחימה, מקבל מפה, מקבל תוכנית שהוא נערך אליה מראש ואיתה הוא יודע לצאת פנימה. אנחנו יוצאים לסיור בכפר בין הדירות המבצעיות של החיזבאללה. מכל מקום לוחמי מילואים רוצים להעביר מסר הביתה.
מה למסור בישראל? עם ישראל חי! מסר לאומה? אוהבים אתכם, אוהבים אתכם עם ישראל. צבי טוב, עושים מה שצריך. להחזיר את הקיבוצים פה? יאללה, הגיע הזמן. שנה שלמה קטשנו אותו, בשביל לא להיכנס לפה במצב שיש להם יתרון. עכשיו אנחנו אחרי פעולה משמעותית מהאוויר, מראים לכם מה קורה פה בכפרים הלבנונים, כל בית פה הוא מחסן אמל"ח, אנחנו מטפלים בהם בצורה יסודית, בואו נראה את זה בשטח, אנשי מילואים שהתאמנו ונלחמים ועכשיו מבצעים. גם דובר צה"ל תת-אלוף דני אגרי מצא כאן את הנשק שעליו הוסמך כלוחם צעיר בשייטת. מה יותר קשה, להיות מגיסט או להיות דוץ? ובסופו של דבר, רבים רבים הלוחמים שפגשנו כאן היום בלבנון, כל אחד מהם השאיר חיים שלמים מאחור. עבודה, אישה, ילדים, ואפילו ילד שבא לעולם רק לפני שבוע.